AI זה הכל. זה כלי, זה יכולת שבה אנחנו למעשה משפרים את היכולות האנושיות. עוד אקסטרה כזה של אונה, איילת עם סופר פאוור. זה תמיד נורא מפחיד אותי, ומצד שני אני מבינה שאני חייבת להיות שם. חוסך הרבה זמן, וגורם לעבודה להיות גם הרבה יותר מעניינת. המון דאטה או המון מחקרים, זה מתמצת לי את זה. זה גם ניתוח של כל מיני תהליכים. ברור לי שאני חייבת לגעת ב-AI, שאני חייבת להשתמש בזה, שזה חייב להיות חלק מהיום-יום שלי, חלק מתהליכי העבודה שלי. אני לוקחת מהסדנה הזו הרבה יותר מוטיבציה להמשיך ולהשתלט על כל הדברים שאני לא יודעת על AI. כל הקווים פתאום התחברו לי, ודברים שכבר הבנתי, פתאום הבנתי יותר לעומק. אני לוקחת מפה כמה דברים. אחד את זה שיש בחורה מדהימה שקוראים לה ליאור, והיא הולכת להיות בספיד איילנד שלי, ונתחיל מזה. הוא שרף את האינטרנט, עבר על שפת בני אדם, לכן דברו אליו כמו בן אדם, קבלו תוצאה טובה יותר. ליאור מפתיעה אותי עם הידע הזה, וכאילו הולך לה נורא בקלות. תכלסית, זאת אומרת, בפועל יש הרבה גם התנסות, גם הבנה, וגם יוצאים עם ממש תחושת ביטחון כזאת בעולם הזה, וידע וכלים חדשים, כדי ממש להשמיש אותם כבר מחר בבוקר. זה עשה לי סוויץ' כזה, ממצב יש לי רתיעה ממשהו, שיש לי איזה חסם, למצב של, כן, אני יכולה לעשות את זה. לשפר איכות חיים של אנשים על הכדור הזה. MLL? איך? LLM. ללמוד קצת את הדקויות בין ה-LLMs השונים. קודם כל לדעת מה זה LLMs. ידעתי שיש את ChatGTP. ChatGTP ולא PGT. די, אני סתם ממקססת את זה שאני לא יודעת.